תראו, רבים מתלבטים לקראת החורף בשאלה איך הכי כדאי לחמם את הבית. העורך הבא שלי יצא לנו את דרך החימום התת-רצפתי, יש דבר כזה. גל סטוביצקי, שלום לך. שלום. מהו החימום התת... הבאת פה מתקנים? יו. מה זה בעצם חימום תת-רצפתי? חימום תת-רצפתי זה בעצם אלמנט, החום בכלל, המהות שלו זה מלמטה ולמעלה. ובעצם לקחו ועשו את זה הלכה למעשה. רגע, בוא נבהיר את מה שאמרת עכשיו. מה שאתה אומר בעצם, חום יש לו נטייה לעלות למעלה. לכן כדאי שמקור החום יהיה נמוך ככל האפשר? אוקיי. כן. הרעיון הוא בעצם לקחת את חוק החום הפיזיקלי ולעשות אותו הלכה למעשה, וזה בעצם החימום התת-רצפתי. אנחנו מנפיקים את אנרגיית החום מלמטה כלפי מעלה, שבעצם אנחנו נהנים מחימום, אתה יודע, אנחנו בצבא, תמיד אמרנו, קודם כל לחמם את הרגליים, ואחר כך הגוף שלנו חם ונעים. אז זה בדיוק העניין, אבל זה בנוי. כשהרעיון במקרה שלנו הוא בעצם לקחת את גוף החימום במקרה הזה, ובעצם לנצל את האנרגיה שהוא נותן כלפי מעלה. בוא ננוע עם המתקן הזה, נראה מה קורה פה. מה שאתה רואה פה בעצם זה את גופי החימום, את הרגש שבעצם מודד את הטמפרטורה, שלא נלך על גחלים, ובעצם אתה יכול גם לחוש... רגש. הרגש תת-רצפתי, שבעצם שומר שהגוף חימום, הוא יודע להגיע לטמפרטורות מאוד גבוהות. אנחנו לא רוצים ללכת על גחלים בעצם, אז הוא שומר על הטמפרטורה הרצויה. יש פה בעצם בקר האקלים, שהבקר האקלים, המטרה שלו זה בעצם לבסס את הטמפרטורה של חלל החדר, של מה שאנחנו מרגישים. הוא נמצא... בעצם אתה עשית לנו חתך. מה שאנחנו למעלה נמצא זה הפרקט הזה, ומה שאתה רואים פה זה מה שמסתתר מתחת לפרקט. בהחלט, זה או פרקט או הריצוף. במקרה הזה זה שני האלמנטים שאנחנו בעצם אפשר גם לחמם, גם בפרקט וגם בריצוף, למרות שאם תשאל אותי, אנחנו מאמינים שחימום תת-רצפתי צריך להיות דווקא תחת ריצוף, כי אחד היתרונות של הריצוף, הסגולה של החומר ריצוף, זה יכול להיות שיש, אבן, פורצלן, כל דבר, היתרון שלו זה שהוא יודע לאגור בתוכו חום. ראה תנורי אבן למיניהם. נכון. התחלת לדבר על הבקר הזה שנמצא פה, מה זה הדבר הזה? הבקר אקלים, התפקיד שלו זה גם כמובן לכוון את הטמפרטורה, והדבר השני בעצם לתת לנו את איכות החיים המושלמת. אם היום אנחנו צריכים להגיע ולהדליק ולהמתין שיהיה לנו חם, הבקר הזה, התפקיד שלו זה לדאוג שאנחנו נגיע הביתה והבית יחכה לנו חם ונעים כבר להימר שלו, בלי לבזבז אנרגיה. חצי שעה לפני בואנו, הוא ידלק ואפילו. אתה יכול לכוון אותו לפי ימים, שעות, טמפרטורה וכו'. רק שנייה, הבמאי מבקש שהוא רוצה לראות את זה לפרטי פרטים, אנחנו ניתן לו אפשרות לראות את זה פה לפרטי פרטים. אני מבין שממש לפנים יש את אותן רשתות שאתה... זהו, זה הדבר האמיתי בעצם. פה אנחנו רואים את ההדמיה, הגוף חימום הזה, זה גוף חימום בעצם שאותו אנחנו פורסים מתחת לריצוף או לחיפוי שאותו אנחנו מחפים מעל. הגוף חימום, מן הסתם, הוא צריך להיות הרבה מאוד מסיבי, מאוד מאוד חזק, כי בעצם מדובר פה גם בבנייה או בשיפוץ, אנחנו לא רוצים שיהיה איזושהי פגיעה או כל אלמנט אחר. עכשיו תראה, אם יש לי דירה שאני כבר גר בה, זה קצת בעיה לעשות, נדבר על דירות חדשות, נכון? מדובר פה או אם אתה משפץ, או אם אתה בעצם בונה. החימום התת-רצפתי חייב להיות מעל חיפוי כלשהו. אז גם אם אתה עושה פרקט, וגם אם אתה עושה ריצוף חדש על הדבקה. היתרון במערכות האלה זה שבעצם מערכות מודולריות, המערכות, כל אזור חי בפני עצמו, ואתה לא חובה לעשות כל הבית. גם אם אתה עושה פרקט בחדר השינה, אתה יכול ליהנות מהחימום התת-רצפתי. עכשיו בוא נשאל את השאלות ששואלים אותך הקליינטים, אבל אני שוטף רצפה, המים, יצלו, חשמל, אש, בית, מה קורה? בטכנולוגיות המתקדמות, וכמובן שעוברות את התקנים המתאימים, הגופי החימום, גופי חימום בעלי בידוד משולש. כמו שאתה רואה פה את הרשת הגדולה הזאת, אפשר אין שום בעיה לקחת אותה, לשים אותה בתוך אמבטיה וגם לשבת בפנים. וכמובן לחבר לחשמל. הבידוד המשולש, הסיכוך, הכבל הדו-גידי, האלמנטים האלה הם אלמנטים בטיחותיים בדרגה ראשונה, ואם בעצם שומרים על האלמנטים האלה, אין כל חשש. יפה, עכשיו נשאר לנו רק אלמנט החיסכון, הרי כל הזמן מטפטפים לנו באוזן שהמזגן הוא הדבר הכי זול שיש. אז מה היתרון של זה מול המזגן? קודם כל אני אפתיע אותך. אכן המזגן הוא נכון, הוא האלמנט הזול ביותר לחימום בבית. אנחנו לא נשנה את העולם פתאום. אבל המזגן מייבש. המזגן נועד למזג, לכן קוראים לו מזגן. הוא נמצא למעלה תמיד, ברוב הבתים היום כבר מתקינים את המזגנים למעלה, וקור יורד למטה, וזה נפלא למזג את הבית עם מזגן. החום, כמו שדיברנו לפני כן, הוא למעלה. ואנחנו בעצם, המזגן מוציא אוויר חם, הוא מייבש אותנו, לא נעים לנו. החימום תת-רצפתי זה מין חימום טבעי. לגבי נושא של האלמנט הצריכה השוטפת, אחד היתרונות בחימום תת-רצפתי, זה גם דיברנו על זה, על נושא של סגולת החומר של הריצוף. שיש שמירה של החומר, וכמו שאמרנו, אפשר לתכנן
את החימום בשעות שאנחנו נמצאים. יותר מזה, הרעיון במערכות החימום תת-רצפתי זה לנצל את האלמנט של סגולת החומר אטום. למה הכוונה? הרעיון הוא להגיע לטמפרטורה הרצויה, ומכאן הריצוף הופך להיות מין תנור בלי שהמערכת עובדת. יפה. גל, המון המון תודה לך. גל סטביצקי, תודה רבה. תודה רבה.